תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, חג שמח לכולם. נמצאים בזמן מיוחד, מיוחד ומסוגל. אני חייב לספר לכם סיפור קטן משנה שעברה, ממש ממש ביום הזה. הגאון הרב מרדכי לא יודע למה היה שינוי מיום ראשון ליום רביעי, לא סתם. כי הסיפור היה ממש, ממש, ממש היום, לפני שנה. כדאי לדעת מה גודל המעמד, שתכף נדבר עליו, קריאת ים סוף. מה זה היום הנפלא הזה? ידידיי ואהוביי, שנה שעברה, דיברתי באחד המקומות, באלף חול המועד פסח, ודיברנו על האמונה, והזכרתי שם את העניין הגדול של חג שביעי של פסח, שזה למעשה שיא אבא יאמינו בהשם ובמשה עבדו. שיא. עזרת נשים, בית כנסת ב... קצה השני של בני ברק פאתי רמת גן, יוצאת תלמידה ואומרת, הרב, נכנס לי מאוד העניין הזה של שביעי של פסח. אני רוצה לעשות משהו למען בורא עולם לכבוד החג הזה, שכולם ידעו את המשמעות של החג הזה. אם אני מארגנת, היא אומרת לי, עצרת בחולון, אם אני מארגנת עצרת, הרב יבוא לדבר בערב שביעי של פסח, יום כמו עכשיו, ערב החג. אמרתי לה, ביומן פנוי, אם הכל בסדר, בשמחה, למה לא? היא אמרת לי בשקט, שהרב רק יבקש ויזכיר שזה יהיה למציאת שידוך. אני כבר בת 39. אמרת לה, 39 צעירה, ברוך השם, מה זה? עוד. בשמחה רבה. יעדנו שיחה על קריאת ים סוף. אמונה, הגודל של החג הזה. והזכרתי שם את דברי מורי ורבי קודש הקודשים, רבי דוד אבוחצירא, שאם מישהו כאן זכה בחול המועד לבקר אצלו ולהגיד גוט מועד, חג שמח, ולשתות לחיים, יודע שתמיד הרב מדבר בפסח על הערב הזה של שביעי של פסח. לילה של רפואה וישועה ולילה אמונה. דרך אגב, במידה מסוימת שתדעו, אני שאלתי כמה וכמה, מאוד מוזר. האמת, שבהגעת לבנך היה צריך להיות בשביעי של פסח, לא בליל הסדר. תדעו לכם שמדרשים של אמונה וניסים ונפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה לבני ידידיו, בקריאת ים סוף היה פי כמה מאשר מצרים. רק לקחו את הספרים שמדברים על קריאת ים סוף, כל המדרשים, ותאגדו אותם, ותראו כמה ניסים היה בקריאת ים סוף. לא סתם על קריאת ים סוף כתוב, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. לא פשוט. ושאלתי בערב פסח, שאלתי בכמה מקומות, למה והגעת לבנך לא עושים בערב שביעי של פסח? למה דווקא בפסח? תורה אומרת, אבל למה? שאלה חזקה מאוד. עכשיו אמרנו תשובה, לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל אמרנו שמה, בנערינו ובזקנינו נלך. בגלל שהניסים של ערב פסח קשורים לילדים הצדיקים שיושבים פה. כי במכת הרבה, יכלנו כבר להגיד, נגמר, פרעה אומר, לכו עבדו את השם, רק את הילדים תשאירו אצלי. זוכרים? ואנחנו אמרנו, לא ולא, בנערינו ובזקנינו נלך, עם ישראל יישאר בגלות עד שהילדים יבואו איתנו, כי חג השם לנו. בלי הילדים אין לנו דור עתיד.
לכן, פסח זה בין ערינו ובזקנינו, זה חג לילדים. זה והגעת לבנך, תדעו לכם שבזכותכם אנחנו, בגלל שנלחמנו עליכם. כי אתם דור העתיד. אבל שביעי של פסח, יום אדיר. אותה נערה ארגנה כנס אדיר בחולון. היה שמה למעלה מ-300 נשים. תוך יומיים, עבור להתארגן. א' חלום מועד. ב' ג' ד', היה לה יומיים לארגן את זה. ארגנה אולם, ארגנה רמקולים, ארגנה הכל, יצר הרע. באתי לדבר, הרמקול לא עובד. והאקוסטיקה שם קשה מאוד, לא שומעים, זה כזה צר וארוך, היה לי בסוף, מה הרב אומר, מניש לי קול, בלי, ברוך השם, אבל זה לא הולך. הרים הטלפון למישהו מבני ברק, שיבוא מהר עם אופנוע, עם איזה בוקסה שיש לו, שקשור כאן לאיזה אולם, שהיא מכירה, אני יודע מה. אין לי את מי לשלוח, מה ערב חג, ערב חג, תעשה טובה, יש כשתי שמות נשים, תשלח מישהו. שלח על אופנוע, בחורצ'יק, חוזר בתשובה מתוק, הגיע עם הסאונד, התקין את הרמקולים, התקין את הקול. אמרתי לו, שב תשמע, שב גם אתה. אז הוא אומר לי, לא, טוב, כמה רמדה? הוא אומר, שעה, תשב, ישב. אמרתי להם שם, מוריי ורבותיי, תראו מה זה זיכוי הרבים. ולמרות יצר הרע, תלמידה יקרה שבאה כאן לארגן זכות לאנשים להבין מה זה קריאת ים סוף. ותראו, לא היה מי שיביא, הוא במקרה הצדיק הזה ששב כאן אמרתי להם, הגיע. אני אומר אותו כל השיחה, מסתכל עליי, מסתכל עליי. כבר היה אמור לברוח באמצע. ישב! התפלאתי, מה קרה? נגמרה השיחה. הוא אומר לי, הרב, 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 מי זאת שארגנה את הערב הזה? אמרתי לו, מה אכפת לך? קח את האופנוע וטוס מכאן. הוא אומר לי, לא, לא, הרב, אני גם בחור מבוגר וככה וככה וככה. במוצאי שביעי פסח שנה שעברה, עשינו להם פגישה. וסגרו וורט, והיה חתונה, ברוך השם, כבר נישואים. רב חיים רבי, שמח בחתונה, איזה יופי, איזה יופי. שביעי של פסח. עוד לפני שנכנס החג, רק הזכות לדבר על החג, הזכות לדבר על החג הקנה לישועה כבר. פלא פלאים. השביעי של פסח, ידידיי ואהוביי, אנחנו רוצים להבין מה המשמעות של החג הזה. אני רוצה לספר לכם היום סיפור מדהים מביתו של מרן קודש הקודשים רב חיים קניבסקי. אבל לפני כן, אנחנו ננסה להבין מה המשמעות של החג הזה. מה המשמעות של הלילה המיוחד הזה שהרבה נשארים בו ערים, וגם מי שלא נשאר ערב רוצה בבוקר בתפילה להיות ערני, אבל לפחות לנצל את הסעודת חג מחר, שביעי של פסח. שנה זה גם כן מקושר לשבת קודש קודשים. אשרינו. פלא. עם ישראל דוהר, בורח ממצרים, והים לקראתו. מה הדבר הכי נורמלי שיהודי עושה כשהוא דוהר והים לקראתו? מה הכי פשוט? מתפללים. יש משהו אחר לעשות? אין מה לעשות. אתמול חזרתי מהצפון, אתמול, יום שלישי, כן, חזרתי מהצפון, הייתי בצומת שנקרא צומת מגידו. שמה בית כלא, שמה ודי ערה ליד זה, מקום ממש ערבים, לא נעים בכלל בכלל להיות שמה. והייתי אמור לתפוס אוטובוס שמגיע מאפולה, נקרא 984, מגיע מאפולה לכיוון. באתי לתחנה, בשנייה הפסעתי אותו. עבר. עכשיו, מה אתה עושה? ערבים, כרבע לשמונה, מתחיל להחשיך, מקום מאוד לא סימפטי, שום אוטובוס עכשיו משם.
טרמפים אתה לא יכול לעצור קיקור, רוב הטרמפים שאתה עוצר זה לכיוון ועדי ערה, זה ערבים. מה אתה עושה עכשיו? שום דבר. תפילה. אמרתי, בורא עולם, עומד כאן יהודי, שצריך כעת שמישהו ייקח אותו. נו! תעזור לי! ככה אמרתי, אני לא, לא, אפילו לא אמרתי פרק תהילים, דיברתי לבורא עולם. תעזור לי! גיסי עובר עם רכב. אני מסתכל בתוך האוטו, והוא מסתכל עליי, אני אומר לו, תפתח. הוא אומר לי, רגע, זה אתה? הוא אומר לו, תפתח עכשיו קודם. בין אם זה אני, בין אם זה לא אני. מה אתה עושה פה? לא יאומן. הוא בכלל הגיע מאיזה מקום, היה אמור לנסוע על כביש אחר, הוא שמע שיש פקק, בכלל אין פקק, הפקק הוא כאן דווקא. לא, אל תשאלו. בלבול אחד גדול. הגיע הדרך שמה. דבר עם בורא עולם, דבר איתו. אבל מלב אל לב, תגיד, דבר. מה יהודי עושה בשעת מצוקה? ועם ישראל, זה מה שהם עושים. מתפללים. לא נורמלי? ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? מה אתם רוצים? איך אומרים? סע. דבר אל בני ישראל וייסעו. מה ייסעו? לאיפה ייסעו? מה אתה רוצה? מתפללים? מה אמרת שנעשה? מה זה הפסוק הזה? ונחשון קופץ. ייסעו וייסעו. קופץ. חזל, תקראו את המדרשים, תלמדו את זה בלילה, עד שמגיע אליו, עד. ואז נבקע הים. מה הפשט? מה כתוב כאן? אומר הפחד יצחוק. ואוי אמר לוח בדומי חיי, ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך. הבעיה שלנו, לא שלנו, הכוונה שלכם, שלי. יושבים צדיקים, הרב, הגאון, הרב קאט, מי אני? דבר על עצמי. מה הבעיה שלי? שאנחנו מסתכלים כל הזמן על הקשיים, על הניסיונות, ובטוחים, מה עושה לנו בורא עולם? אומר בורא עולם, מה אתם רוצים? דבר אל בני ישראל וייסעו, תעשו את המקסימום שאתם יכולים לעשות. זה מה שנדרש מיהודי. אבל המקסימום זה נקרא נחשון בן עמינדב, עדיו. אנחנו לא עושים בקושי עד הרגל, כבר מתייאשים. איפה בורא עולם, ומה מגיע לי, ולמה, ואיך, ואין סיכוי. עד האף! דבר עם בני ישראל וייסעו. שיעשו את המקסימום שהם יכולים. אחרי המקסימום שהם יעשו, פתאום תראה יצוץ בורא עולם. פתאום תראה ניסים גלויים. אבל אין ניסים גלויים אם אתה לא, עד כלות הנשמה מראה אמונה. כלשון המדרש, אתה תעשה את שלך, אומר בורא עולם, ואני אעשה את שלי. אבל קודם כל תעשה אתה את שלך. אתה רוצה לשמוע סיפור מהרב שך ניפלו? זה הצדיק, מספר לי כל פעם סיפורים מגדוי לישראל, מוסיף לי. נראה מה היום תוסיף לי. אני רושם, אני מוכר את זה, שבילי ספרנוסה. הרב שך, סיפר לי יהודי, שהיה אצלו בבית, והגיע מישהו לבתו של מרן קודש הקודשים הרב שך ואמר לו, רבי, תעזור לי באיזה עניין להכניס מישהו לאיזה מקום, שם זה היה מדובר להכניס איזו אישה לאיזשהו משרה, ודבר עם לורנס, אני לא יודע בדיוק מי שם כל הילה עוסקים, פרוטקציה. אמר לו, הרב שך, עבדת? לעזור ליהודי? בטח.
הלך הרב שח, ניסה להשיג את אותו, נקרא לזה פוליטיקאי או עסקן, שידבר. השיג אותו. דיבר מה שדיבר, ולא עזר, עוד לא קיבלו אותה. חזר אותו האיש לרב שח, שסיפר לי, אני לא רוצה להגיד כאן שמו, ואמר לו, רבי, רושיבה, הרב דיבר, אבל שום דבר לא זז עדיין, עוד לא התקבלה. באמת? אני אבקש שוב פעם. ניסה לצלצל להוא, הוא לא עונה. ניסה לשאול, זה עוד מישהו שמכיר את ההוא, שחייק, שינשיג אותו, הוא לא עונה. אמר לו, הרב, אבל מחר, מחר זה הבחירות, מחר מחליטים מי ייכנס. אמר, אני אנסה. בבוקר ב-9 הייתה כינוס של הוועדה, מי יתקבל. ב-9:50 עוד ניסה הרב שח להשיג את אותו אדם ולא הצליח. ב-9:55 הוא מספר, הרב שח בביתו מתחיל לבכות. לבכות. הוא היה בבית שם. הוא שומע את הרב שח בוכה ואומר ככה, ריבונו של עולם, אני את שלי עשיתי. 8:55, עוד 5 דקות הבחירות. עד 8:55 ניסיתי לעזור לאותו יהודי שאני חייב לו טובה, שאשתו תיכנס לאיזשהו עניין. את שלי עשיתי. עכשיו כבר אין לי מה לעשות, הוא לא עונה ועוד 5 דקות יחליטו. עכשיו תעשה את שלך. והיא התקבלה. מישהו שמע, שלח שלי, עכשיו הרב שחר אמר, הכל הסתדר. אבל אם הרב שח לא היה נלחם עד אור הבוקר, אז אין כאן תעשה את שלך. חסר בנקודה של האמונה של עשה את שלך. עשה את שלך פירושה של דבר שיהודי צריך להילחם ולהילחם ולהילחם. וכשיש עשה את שלך, הקדוש ברוך הוא אומר עושה את שלו. אולי נספיק, אני אביא לכם גם איזה ראיה, עוד ראיה נפלאה. ואין סיפור נפלא, אבל... נפלא. קחו עוד דוגמה. הרב דסלר אומר, איזה יופי. עומד מוישה רבינו וסופר את עם ישראל. קוראים לזה היום מפקד האוכלוסין. נכון? סופרים כמה יש בבני ברק. בלי עין הרע. אומר המדרש, הוא היה בא לאוהל, רוצה להיכנס, אבל הוא לא יכול להיכנס. למה? צניעות? אתה נכנס לתוך האוהל של השני, אבל הוא צריך לספור כמה יש אנשים. יוצאת בת קול, ואומרת, משה רבינו, יש פה 18 איש, ביי. ככה היה. והוא עובר לאוהל שני, הוא רושם 18. הוא בא להיכנס ואומר, צניעות, לא נכנסים, לא יש לבי אדם. משפחת שיינפלד, לא נכנסים. בת קול. משפחת שיינפלד, 22 ילדים, ביי. 22. ככה הוא עובר בית בית. סיים לספור את הכל, יצאה בת קול ואומרת, הכל ביחד, 24,000. אומר הרב דסלר, אני לא מבין. אז מה כל הסיפור הזה? למה לספור, ובת קול יוצאת, אם יש בת קול, בת קול תצא מההתחלה, ותגיד, יש 22,000, ונגמר. לקחת את מוישה רבינו, גדול הדור, להוציא אותו מאוהל מועד, מהלימוד שלו, באמצע מנחס חינוך, באמצע לשבת וללמוד, להוציא אותו מהכל, שישב ויסתובב כדי לשמוע את בת קול אומרת 17, 24, 18, 22, 24, 35, 24. מה צריך את זה? בת קול כבר אומרת לך הכל, אז מגמר, מה הסיפור עכשיו? אומר הרב דסלר, עשה את שלך, ואני אעשה את שלי. אם אתה לא תתאמץ, לא תצא בת קול. בת קול זה לא איזה פעמון שמדבר. אין ניסים. באים אליי אחרי הרצאות, הרבה אנשים אומרים, הרב, וואי, איזה נס סיפרת. תברך אותי שגם לי השם יעשה נס. אמרתי לו, אני אברך אותך. אבל יש קוד לניסים. ואעבור עלייך ואראה איך מתבוססת בדמייך.
כשהקדוש ברוך הוא לוקח את החשבון של הרב הגאון, הרב מרדכי לוי, ורואה שלקראת החג הוא נמצא במינוס 17,000 שקל, כי היה הוצאות לחג, מתבוססת בדמייך, אה? ואומר לך בדמייך חיי. רב מרדכי צועקת בת קול, אל תדאג. בזה אתה נראה ניסים. בזה תראה הצלחה. אבל אחד שבערב החג, שעה לפני החג סגר את החנות וגמר את הקופון והבנק מראה פלוס 274,000 שקל, אין לו אפילו זמן לסדר את הבית שלו לחג. אין לו זמן להביא, הגעת למדך. שעתיים לפני החג, תלמיד שלי יצא לטורקיה. קריטים. איי, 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 איי. הייתי ב... לקנות כרטיס. לסמינר שהיה לנו באמסטרדם. לפני החג. סוכן נסיעות אומר לי, איפה כבודו נמצא בחג? אמרתי לו, מה זה איפה כבודי בחג? כבודי בבית. עם הילדים, משפחה, אמא. אומר לי, אפשר להציע לכבודו איזו הצעה? אמרתי לו, נו, נו, מה? אומר לי, אולי קריטים? לא קריטים, מה יש בקריטים? אומר לי, שמע, יצא לך יותר זול מהבית. ליל הסדר. לחמניות, לחמניות, קמח תפוחי אדמה, הכל, אוגו, דברים טובים. הוא אומר לי, והשנה יש לנו חידוש. חידוש. זה, אף אחד מכל הסדרים של הבתי מלון, אף אחד לא עושה את זה. רק אנחנו. מה החידוש? בליל הסדר, יושבים על הים. חדר אוכל על הים. זה יפה שאחרי הלל אפשר לקפוץ למים, לשחות קצת, נפלא מאוד. על הים, קריאת ים סוף, אה? על הים. אבל יש חידוש גדול. עשינו לילדים סדר מיוחד. הילדים לא יפריעו לך בליל הסדר. יש להם סדר מיוחד. יש סדר והגעת לבנך. אנחנו מביאים מישהו שישב עם הילדים, וישמח אותם, ויספר להם סיפורים והכל, ואתה תוכל לשבת עם אשתך על המים. מבינים לאיפה הגיעו? והגעת לבנך, המצווה הכי גדולה לשבת עם הילדים, לספר להם אמונה, גם את זה לוקחים לנו כבר, והבית מלון הזה מלא, למעלה מכמה וכמה משפחות, לאיפה הגענו? איפה אתה עשה את שלך? איפה ההשקעה? איפה בערך מתבוססת בדמייך? איפה הילד רואה את אבא חוזר מיש עם תפוחי אדמה ומתגלגל באמצע הרחוב? איפה? זה ואומר לך בדמייך חיי. אתה תעשה את שלך. אם תעשה את שלך במסירות נפש, אני אעשה את שלי, אומר בורא עולם. אתם רוצים עוד דוגמה? עוד דוגמה אני אתן לכם. ואספר לכם סיפור נפלא. אהרון, הכהן. אחד המצוות היה שהוא היה מניף את הכהנים. אה? בן כמה היה אהרון? 83. יהודי בן 83. אפילו לא יודע אם יש כאן מישהו שאנחנו יכולים להדגים את זה עליו. יהודי מבוגר. כבר צריך כבר. הוא היה מניף, מה זה ענפה? מעלה, מוריד, מביא, ענפה. זה להרים כל אחד. יהודי בן 83, עשיתי חשבון, פשוט. הוא היה מניף ביום 22,000 כהנים. זה יוצא 1,800 בדקה. לויים. לויים.
1800 בדקה. עכשיו, הגיבור הכי גדול שיושב כאן. הכי גיבור. קחו את האחד, אתה יכול להרים 10 אנשים בדקה? 20? 30? 50 איש, ואתה תגיד, די, די, זהו, זהו. די, דקה, בדקה. תעשו חשבון. התשובה. 22 אלף לוויים. עשיתי חשבון יחד עם הרב זילבושטיין, אמר לי, אתה צודק. 22 אלף לוויים, 12 שעות, 1800. בשעה 30 בדקה, סליחה, צודק. נכון, נכון, צודק. בשעה. 30 בדקה. יהודי בן 83, מרים 30 איש בדקה וממשיך הלאה. בשעה 1800 איש. נכון, יישר כוח. זה לא נתפס בכלל. זה לא מתחבר לנו למציאות בכלל. תשובה? אומר החתם סופר, אתה תעשה את שלך. אתה תיקח ותחזיק את הלוי. אחרי זה כבר אל תדאג, הכל ירוץ. ניסים. אין באור אחר. אבל תעשה את שלך. תבוא אתה עם הרצון להרים 1800 בשעה. ואני אומר בורא עולם, עשה את שלי. אמר לי פעם אחד מגדולי ישראל, זה הפשט. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. אתם תעשו את שלכם. שמו את שמי על בני ישראל. אבל מי שיברך זה בורא עולם בסוף. את הניסים גלויים ואת השפע הוא ייתן. זה קריאת ים סוף. קריאת ים סוף באה ללמד אותנו שכל אחד צריך בלילה הזה להבין מה זה אמונה. אמונה זה לא דיבורים. אמונה זה להבין שאנחנו צריכים לעשות כל לאל בידינו למען בורא עולם. את המקסימום! את המקסימום! יש אישה אחת. שתהיה בריא... עכשיו היא נפטרה. בהספט שלה אמרתי את זה. בראש העין, קראו לה גברת יהב. יוד ה' ב'. יש לה שתי בנים, תלמידי חכמים. הרב אבינועם בביתר, הרב אלון. שתי תלמידי חכמים מופלגים. היא גדלה בראש העין. ואתם יודעים, לא צריכים לספר לכם. אם אין קשרים, צריך פרוטקציה. ואם אין פרוטקציה, צריכים קשרים. צריכים משהו. והיא גדלה שמה, אישה תמימה. לא יודעת כלום. הגעתי לי שמה, לא יודע, הייתי יחד עם אבא, זיכרונו לברכה. היא ראתה אותי, והיא אומרת לי, ראה אותי בחור ישיבה. אומרת לי, יא בני, אומרת לי בערבית, תימנית, איפה אתה לומד? אמרתי לה, אני עכשיו עולה לישיבה, אני בכיתה אחרת, עולה לישיבה, אני עולה לאתר את ישראל בירושלים. ישיבה טובה, היא אומרת לי. אמרתי לה, כן. מה טובה? היא אומרת לי, אז קח את הבן שלי איתך. קח את הבן שלי איתך. עד שאבא שלי יכניס אותי, וואו. זה סיפור מהגד... מה זה קח את הבן שלי איתך? זה שמבחן, מנרשמים. מוציאה את הבן שלה. בחור, למד שם בראש העין. תימני, חמוד, פאות מסולסלות, אבל זה לא מתאים לאתרת ישראל, אני לא יודע אם אתם מכירים. ישראל, סגנון אחר, מה זה קח אותו? קח אותו. אמרתי, תשמעי, זה לא ככה, זה יש רב שמחליט, צריך ללכת לדבר איתו, מי זה? אמרתי לה, קוראים לו רב אזרחי, זה רב גדול, זה... איפה הוא גר? אמרתי לה, גברת, תעשי טובה, זה לא הולך ככה. צריכים לדבר עם הרב שלו בבית ספר, שידבר עם הרב, ויש קבלה ורישום, ורושמים פתק, ושולחים, נו, זה לא ככה. מה אכפת לך? אל תערב לי. איפה הוא גר? אמרתי, לא גר בו, חוף כסותו, בית וגר. לקחה אוטובוס, לקחה סל עם פיתות, חילבה, דברים טובים, נסעה אליו. דווקא. איך הסיפור אמיתי. שלום, אלא כן, גברת שלום, הוא ברכה. אמרת לו,
הבן שלי ילמד אצלכם. מי זה הבן שלך? מה זה הבן שלך? מה את מדברת? זה לא, תפני לך, קוראים לו, אמרת לה, אני לא פונה לאף אחד. אני אמרתי לבורא עולם, ראיתי מישהו, החלטתי איתו וזהו. אמרת לו, כן, גברת, אבל זה לא... הולך ככה. היא אמרת לו, כבוד הרב, אצל דברי מורי, אבל כבוד הרב, הבאתי כאן פיתות, דברים טובים, תשב, תאכל, תשמח, קיבלת בחור, מותק של בחור. זה לא הולך ככה. זה תשמעי, גברת. אמרת לו, תשמע. היא קלטה את הפגחת, תשמע. אני לא יודעת כלום, אני באתי בתיבת, ממה, לא יודעת. אני צריכה שהוא ילמד. ראיתי מישהו הולך לשם, בן של תלמיד חכם, גם הבן שלי שם, זהו. אחת תשמע, אתה רוצה לעשות חוכמות? אני לא יודעת שום דבר. תעזוב, תביא בחזרה את הפיתות. שם בחזרה. הכניסה בשקית. אומרת, שמע, הפיתות האלה, אני אוכלת כל יום פיתה עם קצת זה. זה מספיק לי לשבועיים. אני יושבת כאן במדרגות שבועיים. אחת תחליט מה שאתה רוצה. כשתרצה, ולא תרצה, אני פה, אני גרה פה. בהתחלה הוא חשב, היית ישבה לו. ביום, והנעים לו. אישה יושבת לו על הראש, היא אוכלת פיתות, זקנה, יושבת עליה במדרגות, שמה רגליים, לא נעים לו, מה זה עכשיו? הוא רוצה ללכת. הוא אומר לה, גברת, תשמעי, אומרת לו, תשמע, חבל, תסגור את העסקה. זה לא עכשיו הפיתות. אני כל שבוע יום שישי בא אליך עם חבילה. אבל הוא בבנים. אבל מי זה? תשלחי אותו. יום, יומיים. הוא אמר לי ראש הישיבה, אל תשאל אותי איך ולמה. קיבלתי אותו רק בשביל שתלך מהמדרגות, שיהיה לי שקט. גם הפיתות זה לא רע, אבל זה לא, זה לא. הבחור שכזה נכנס לישיבה, איזה עילוי. היום הגדשיעור גדול. בכיתי בהספד ואמרתי, תראו מה זה נקרא, היא עשתה את שלה והקדוש ברוך הוא עושה את שלו. עומדת אמא פשוטה. ואומרת, ויאמינו בה השם ומשה עבדו קריאת ים סוף, לא מעניין אותי שום דבר. אל תספר לי סיפורים ולא משחקים ולא פרוטקציות ולא כלום. אני פה, ואני אגור פה, ואני אשב פה על הרצפה ואוכל לחמנייה, פיתה עם זה, הבן שלי ילמד. ואני אעשה את שלי. הקדוש ברוך הוא כבר עושה את כל המהלכים. לא יאומן. אז אספר לכם סיפור נפלא עד מאוד. נפלא עד מאוד. פרסמנו אותו כבר, יש אולי שמעו אותו, אבל... תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. תראו איפה הקדוש ברוך הוא מגלגל ניסים, אבל אחרי שנחשוב על המידע, מכניס את האף! פתאום הקדוש ברוך הוא נותן שפע. פלא פלאים. אספר לכם סיפור נפלא, ממש לאחרונה. ברוך אתה, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שנת תלמידה יקרה, שלמדה כאן, באחד הסמינרים פה הקרובים, חגית. התלמידה הזאת, כיתה דומני שזה היה י' א', סוף תיכון, מרימה אליי טלפון. אומרת לי, הרב זעיד, מרימה ידיים. אני עוזב את התיכון, אני רוצה ללכת לעבוד, הציעו לי עבודה באיזשהו סופר, שגם זה חוסר צניעות, המשנה, אבל הולכת לעבוד, לא מסוגלת. מה קרה? היא אומרת לי, הרב תשמע, זו בעיה אמיתית שאין לרב פתרון. אין פתרון, אין פתרון. יש בורא עולם, אבל בוא נשמע. והיא מגוללת סיפור אמיתי, שבדקתי אותו. אבא שלה, יהודי יקר, שהיה ניזון מעסקאות, ועושה הרבה כסף, והיא, שהייתה בכיתה אחת מאלה שעשה איזו עסקה, פשט רגל, פשיטת רגל קשה מאוד,
ברח לחוץ לארץ, האמא נכנסה מזה לבעיה נפשית, היא אומרת, הרב, אם אני רוצה למקות נעליים, אין לי כסף. אני לא מדברת מי יממן את הסמינר, אני לא מדברת על... על, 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 על... אין לי לצרכים הכי מינימליים. אין לי. יש לרב פתרון? פתרון. מי יממן את הסמינר, את התיכון, מי יממן אותי, בגדים, א', ב', כלום, כלום, כלום. זהו, אני נשארתי ככה בודדה. מה עושים? אמרת את שמי. יש דברים שאני לא יכול להחליט? מקום תורה לא עוזבים, אבל הטוען טענה נכונה. בשביל זה יש גדולי ישראל. הם יקחו את האחריות. מסירות נפש גדולי ישראל. אני הגש לביתו של רב חיים קניאבסקי, שר התורה. עליתי. אני חושב שאפילו התפעלתי איתו נץ, ניגשתי אחרי התפילה. אמרתי לו, מה הרב אומר לעשות? יש כאן באמת שאלה קשה. אין כסף, אין... אומר לי רב חיים קניאבסקי, נו, בואי ראוי לו, הוא עשיר גדול. בואי ראוי לו, הוא עשיר גדול. אתה לא כן, אבל איך... אז מה, מי ישלם לה, מי יעשה לה? לכל השם הגדולו והגבורו והתפארס. ברוכו ועצבוכו. תשובה? נחשב מן המין אדם, קפוץ למים, תמשיך. אל תשאל שאלות, דבר וייסעו. אמרת, תמשיכי, הכל יהיה בסדר. המשיכה. אבל אני אומר לכם, כאחד שליוויתי אותה והכרתי אותה, היא המשיכה, אבל כמה דמעות אני קיבלתי בטלפון, כמה נחשב מן המין אדם וכמה היא נכנסה עד האף, זה רק אני יודע. אף אחד לא יכול להעיד. אני יכול להעיד. כמה היא נכנסה עד אף. אז נכון, והייתה סייעתא דשמיא גדולה מאוד, ואצל אמא שלי בבית עבדה מישהי בבייביסיטר, בניקוי וכאלה דברים, והיא עזבה למקום אחר, אז אמא שלי לקחה אותה, שתתחיל לעזור אצלה בבית, אמא שלי הייתה משלמת לה יותר בכוונה, ונכון שהיה סייעתא דשמיא מקופת העיר שעזרה, ונכון שהיה סייעתא דשמיא, אין ספק, נהיה סייעתא דשמיא, אבל אני אומר לכם, שלאורך כל השנים, אתם לא יודעים מה זה נקרא לשבת וללמוד ולהיות חיים על אחרים. אני לא אשכח אפילו פעם, אני כמו היום זוכר את זה, שהייתי ברחוב הרב שך חוזר מאיזו הרצאה מהצפון, ואני מקבל טלפון מחברה שלה שאומרת, למה חגית לא נוסעת לטיול? מחנה שהם עשו. אמרתי לה, מה זאת אומרת, לא נוסעת, למה? אמרתי לה, הרב זעיד, כל הכיתה שילמו, אין לה לשלם, היא לא שילמה. מיד רצתי ואמרתי לחברה שלה, לכי תלווית של מי אני אעביר לך, ועשינו איזה תרגיל, וכדי שלא תתבייש, הלכנו ואמרנו ששתיים יכולים להגיע בלי כסף, אל תשאלו מה עשינו. אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט. היא עברה מדורים של נחשון בן המין אדם, שאני אומר לכם שכל אחד מאיתנו לא היה מחזיק מעמד, והיה אומר די, עד כאן, בורא עולם, אמא שלי חולת נפש, אבא שלי אין לו גרוש, כמה אני אלחם לתורה הקדושה? כמה אני יכולה כבר להילחם? כל נעליים שאני רוצה לקרות, אני צריכה לחשוב אלף פעמים, מגיע חג, כמה תרגילים עשינו שהיא לא תרגיש בסיפורים, מה? אבל אני אעשה את שלי, היא עשתה. ברוך השם, ככה סחבה הכיתה י' ב', ה' סמינר, ו' סמינר, והמחנכת שלה, גברת שטיגל, אומרת, היא חייבת להתחיל שידוכים. הגיע הזמן? והיא מצלצלת אליי, אומרת לי, הרב זעיד, חגית, עכשיו הבעיה הגדולה. מי ייקח תלמידה שהוא צריך כעת לממן אותה? לממן אותה, היא אומרת, לממן אותה קומפלט.
אין עם מי לשבת שם, לא עם אבא ולא עם אמא, ואין לה משכנה נעליים לחתונה ולא סמלת קלה. זה צריך מישהו, פשוט מיליארדר הוא יעשה לה הכל. גם דברים של א' ב'. אני אומר לכם את האמת, לאמיתה אני אומר לכם את זה כאן כנה, אנחנו כאן משפחה. אני, שהיא אמרה לי את זה, אחרי שהיא סיימה את הטלפון, אני בכיתי. אני בכיתי, אני אמרתי בורא עולם, אני באמת, זה באמת שאלה. אז עד היום, קופת העיר, והער, והעיד, וסיפורים, ואימא שלי, וניסינו, וגלגלנו עוד מאה שקל, מתי אפשר. מי עכשיו ילך להרים אותה לרגליים, איזה בחור ייקח כזה דבר? אבל היא לחשוב מן המיידיו. היא עשתה את שלה, ואני יודע כמה תפילות וכמה דמעות וכמה נלחמה ונלחמה ונלחמה. ומציעים לבחור. ישיבה בירושלים של הרב ראובן אלבז, חוזר בתשובה כבר 7 שנים, מתוק מדבש. היא אומרת לי, הרב סעיד, נפגשנו. אני לא יודעת, היא אומרת לי, פגישה רביעית, הוא רוצה לדבר עם הרב שלי. אמרתי, זה מסוכן. אם הוא רוצה לדבר איתי, זאת אומרת שהוא רוצה כנראה להעביר איזה מסר. אמרת לה, טוב, אני אהיה בירושלים, אני אדבר שם באחד הסמינרים, אני אעבור דרכו דרך הישיבה שלה, אני אעבור דרכו, אני אקרא לו, אני אצלצל, נראה מה הוא רוצה. עשיתי תפילה לבורא עולם, שרק לא יהיה לנו כאן איזה בעיה. יורד לי בחור, הייתי בירושלים, קראתי לו, יורד בחור, איזה מתוק, חבל על הזמן. רק לראות אותו, אמרתי, כבר בורא עולם שילם לה. בתקווה שהכל יהיה בסדר. אבל פאות אחרי האוזניים. הוא מדבר איתי, הוא מתנדנד, אמרתי לו, לא, תתנדנד, תעמוד, הכל בסדר, חמוד. משהו, ערך רעיד, יהודי, חם. תענוג, אתה רואה יהודי של עבודת השם. מדבר בכבוד, מדבר בצניעות, מדבר בקדושה, מדבר בהדרת קודש. יראת שמיים נוטפת מעליו. רואים, יש כאלה שרואים עליהם. מדברים. הוא אומר לי, בחורה נפלאה, אני ראיתי כמה היא מוכנה להקדיש ואיזו השקעה. סיפרה לי על אבא שלה. אני, כן, כן. הוא אומר לי, הרב, אבל יש כאן בעיה אחת, ואני צריך את העזרה של הרב. הבנתי שזה כסף, אמרתי לו, אני לא יודע מה לעשות. בואי תראה, הרב. ישנה חברה שנקראת חברת פניקס. חברת ביטוח. חברת ביטוח גדולה מאוד. הרבה אנשים מבטחים שם, אחת בחברות הגדולות ביותר. הרב מרדכי לוי מרוויח 70-80 אלף שקל, יש לו חייב חברת ביטוח שתבטח את הסכומים האלה, זה אי אפשר ל... אני נפלט לי, לא... הזכויות שלך שווים את המיליונים האלה, לא התכוונתי לכסף. הרב מרדכי לוי. היום אני לא מבין בכלל, אתה צריך לעשות הפגנה. לא לבקש כאן שום מרצה, כל המרצים שכתובים כאן לא משתווים היום להרצאות של הרב מרדכי לוי בהידברות. איזה, תשמעו אותו מדבר. אז מה אתם מביאו אותנו כשזה, איזה מין, זה צחוק. היום, שרינו, שרי הדור. ידידיי ואהוביי, חברת פניקס, האבא של הבחור הוא שותף שלישי בחברת פניקס. אם לא היית שותף, אם רק היית מריח את החברה, מספיק. מריח, עובר לידה. הוא שותף. בדיבידנדים, שליש, שליש, שליש. מיליונר גר בסביון. הוא סיפר לי את זה, ואני מסתחרר, ואני אומר, בורא עולם, כמה צודק רב חיים קניבסקי, והאוי שר והקובויד מלפונכו. תק על השקע, בואי נה, אני הרגשתי זרמים. תק על השקע. ובכלל כיף להיות חבר של אדם כזה, זה פעם לא מזיק. אבל תשמע, בשבילה זה הרי... יש בעיה. אומר לי, אבא שלי, עד שהסכים את החזרה בתשובה שלי, מילא. אבל אבא שלי רוצה קלה
אך ורק בגרות וסיפורים, ומשפחה אצילה, והורים ככה זה, בגוון שלו, ושיהיה מתאים וזה, ואומר לי, כאן זה, אין כאן, אין לה לא בגרות, סמינר פשוט, ולא כלום, וההורים בכלל איזה הורים, אבא ברח, אני לא יודע, איך אני מחבר את זה לאבא שלי? מה אני עושה? הוא לא ייתן, הוא לא ייתן. ואני חיה עליו כספין, אני חיה עליו, אבא שלי. איפה אתם גרים? אמר לי סביון. אמרת לו, הכתובת. אמרתי לו, לא תעשי טובה. רק אתה תבוא עם הכובע הזה לאבא שלי, אני אבוד. עשה לי טובה, רק לא זה. אמרתי לו, חמוד, אל תגיד לי מה לעשות. תן לי את הכתובת ותשב בשקט. יש פה נחשון בן עמינדב, אתם עשיתם את שלכם, עכשיו תן לקדוש ברוך הוא לעשות את שלו, מה הכתובת של אבא? הביא לי את הכתובת. אני אומר לכם את האמת, אמת לאמיתה. אני קמתי בבוקר באותו יום, רעדתי. מה אני עושה שטויות? אבל מישהו לימד אותי פעם, שרק אלה שאין להם שכל מצליחים. מה אתה עושה שטויות? אתה הולך לפגש עם בן אדם, שצריכים לקבוע איתו פגישה, זה אדם מיליונר, שאין כזה דבר להיפגש איתו ככה סתם. זה צריכים תאם, זה מזכירה, זה סיפורים, אם בכלל ירצה לפגוש אותך, מה אתה מגיע לבית שלו? מעניין אותי. נחשב בין המנדב, סל של פיתות, יפה מאוד. הנה, הנקודה נתפסה. פלא פלאים. אני הולך. נסעתי לסביון, אין לי אפילו אוטו, כפי שאתם יודעים. נוסע עם אוטובוס, אני היחיד שיורד בתחנה שם, התחנה שאף אחד לא ירד שם בחיים. ירדתי שם, אני הולך ברגל, מסתכל, וילות, בריכות, מה זה עולם. אני לא מקנה, אבל אני אומר, אם היה לי כזה דבר, זה לא דבר שהייתי מתנגד לו. אתה רואה, עולם, עולם. הגעתי לבית שלו. התפללתי הבוקר טוב, או באמת, תרמתי קופת העיר, עשיתי את כל הסגולות שיש בעולם. אמרתי שרק שנעבור את זה בשלום, לפחות שלא... הגעתי לשם. אין אפשרות להיכנס בכלל. זהירות, כלבים נושכים. סגור, סגור. סגור, מדרך הג'מה. ולכל בני ישראל, איך רץ כלב ושנו לנבוח, נכנסתי. אמרתי, השם יעזור, לא כל הכלבים מכירים את הסגולה, זה הבעיה. אבל יש כאלה שמכירים. נכנסתי. הכירו, שהיו עייפים, אני לא יודע, שתקו איכשהו. עברתי בשלום. אני מצלצל. פעמון עם צלצולים כאלה, יש כזה מין ראש של קוף כזה שעושה ככה טק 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 עם הצלצולים, יש שטויות שלהם. פותח את הדלת האבא. אני אומר לכם, כמו שאני מספר לכם, בתוך הפה המשקפיים, פותח רבע דלת, מסתכל עליי, הוא היה בטוח שבאתי לאסוף כסף. הוא אומר לי, פה לא מחלקים כסף, לא יכול לעבוד. פום, סגר את הדלת. בסדר, לא קרה שום דבר. לך תסביר לו שכשהתורה אומרת כי עם קשה עורף הוא זה התימנים, ואני דופק עוד הפעם. שום בעיה. אני אכנס, אני אדבר איתו. דופק עוד הפעם, פותח, מתחיל לצעוק, ישר. חוצמן, מה זה פה? אתה אומר, רגע, רגע, ששש. אני לא באתי לקחת כסף, באתי להביא לך כסף. מה להביא כזה? מה אתה מדבר? מה אתה מדבר? אתה אומר, רגע, שקט. בוא תשמע, תסתכל על השעון. תן לי 3 דקות. 3 דקות אני מדבר איתך, ואז אתה מוציא אותי החוצה, דוחף אותי, מרביץ לי מה שאתה רוצה. אבל תן לי 3 דקות לדבר איתך, סגור? מה אתה רוצה למה? אמרתי לו, תן לי לדבר 3 דקות. מה העניין? אמרתי לו, תן לי להיכנס רגע 3 דקות, לא בחוץ. נו, כנס. נכנסתי ואני בפתח, אני מנסה לרמז לו לשבת, לא הולך. אז עמדתי בפתח. אמרתי לו, שלום כבודו. כמה ילדים יש לכבודו? מה אכפת לך? מה הקשר? תראה, אתה מבזבז את הזמן, אמרתי לו. תראה, כבר עבר, זה היה חשבונך, היית מתווכח.
תן לי 3 דקות ואני יוצא. כמה ילדים יש לך? והיו 3. 2 בנות ובן. מה עושים הבנות? יש לי עוד דקה? אמרה לי, בת אחת, עזוב, לא מדברת איתי. מובן, בת השנייה. בת השנייה היא עכשיו בטיול אחרי הצבא. והבן? הבן הוא דוס אליו בישיבה בירושלים, דתי. אמרת לו, שמע, בת אחת לא מדברת איתך. בת אחת בדרך לא מדבר איתך. נשאר לך בן אחד מתוק שיושב ולומד בירושלים. הבית שלך שקט דממה. אצלי בבית אם תבוא, יש לי שמואל תהילה, אילה שירה, מוישי, לא זוכר, לא משנה. אמרת, תשמע, יש לי הבית קבוצה, אני מגיע עכשיו הביתה, כל הקיר קטשופ, מלפון חמוץ דבוק על הקטשופ, מציירים את אבא, את יודעת איזה כיף זה? מי יזיז את הבית השקט הזה? מי יעשה לך נחת? אם לא הילדים של הבן שלך. הוא אומר לי, אני אומר לך, ככה מולה, הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת, טוב שבאת. אמרת לו, טוב שבאתי? בוא נשב! ותוציא אוכל, שתייה קצת, ואל תהיה לי קמצן. ישבתי על הספה, וואי, ספה מתכווננת. אתה מרים את הכפתור, אתה עולה עם רגליים, יורד, מסתובב סמין, עזז. התחיל לדבר איתי, אמרת לך, חכה שנייה אחת, תן לראות איזה יופי הדבר הזה. זז, הולך, עולה, יורד, ספה עולה, ספה יורד. מה זה הדבר? לא ראית בחיים שלך דבר כזה. מה זה ספה? גמרתי לשחק, ישבתי בנוח, בלי סודה, בלי שתייה. אמרתי לו, שב, שב, שב. אמרתי לו, לא, אני אגיד את האמת. אתה יודע, סבא שלי היה תלמיד חכם, וזה היה אדם גדול בישראל, אתה טוב, כן, כן, כן. אמרתי לו, אדוני, הבן שלך הזה, אתה צריך להביא לו את כל העולם. הוא מצא קלה. מה, באמת? מי זאת? אמרתי לו, אחת. לא, לא, בטח יביא לי עוד אחת, עם זנב, וזה. לא זנב, עם קרן, למה עם זנב? אני אומר לך, קלה נהדרת, מתוקה. יראת אלוקים דרך ארץ, ילדים שיכבדו אותך, שיכבדו את סבא, יהיה לך כיף. אומר לי, אגיד לך את האמת. ככה הוא אומר לי, תשמע כבודו. אומר לי, הנברשת, הנברשת שאתה רואה כאן, זה כמו הבית שלך. לא בדיוק, בבני ברק זה לא בדיוק, זה כמו חדר אחד, בבני ברק, אבל זה נראה לו כמו הבית שלי. זה 2 מיליון, זה חדר בבני ברק, אבל בסדר. אומר לי, כמו הבית שלך. אומר לי, אני מוכן להביא להם את הכל. אבל באמת שיביא אחת נורמלית. לא יביא לי אחת מתנדנדת ובלגן. אמרתי לו, תדע, הכל בסדר, הכל בסדר. אני רוצה שתפגוש אותם, תראה איזה זוג קיבלת. נפרדנו לשלום. צלצלתי לזוג, אמרתי, תקשיבי חגית, תקשיב. יודלה, אתם הולכים לאבא, תעלו. רק תעשי לי טובה דבר אחד, תפילת מנחה תתפלל לי לפני. אל תתפלל לי לו תפילת מנחה מול העיניים, תעשי לי טובה. רק מנחה תעשי לפני. תבואי כבר אחרי מנחה, אחרי ערבית, תעשי את כל התפילות לפני. כנסי אליו כבר אחרי כל הסגולות. שבי יפה. דברי יפה, דברו, תקנו איזה מצנה יפה לאבא. עלו, ישבו איתו שעתיים, כל כך שמח. היא אומרת לי, חבר'ה, אני מספר לכם סיפור אותנטי. בסמינר הקדוש מכירים את זה. אני היום נזהר בכלל כל מיני הסרטות והקלטות, להגיד פרטים, כי אחרי זה לפעמים דברים מתפרשים ומקבלים דשים, אנשים לא רוצים. הבן אדם הוציא מהכיס שלו ויזה. אבל לא ויזה, ויזה שלי יש, אני עד 300 שקל נבלע לי. ויזה, ויזה! ויזה רצינית! הוציא מהכיס ויזה, הביא להם, זרק על השולחן, אמר, תקנו כל מה שאתם רוצים. חתונה אני מארגן לכם, הכל דירה, הכל בכל מכל כל. איזה בחורה נחמדה, איזה פה. נגמר הסיפור. הלכו? לא נגמר הסיפור. נגמר הרעיון הזה בינתיים, יש לך עוד זמן, אנחנו היום ערבית ב9. לקחו את הכרטיס, היא אומרת לי, הרב זעיד, אני כל קנייה אומרת, יש בורא לעולם. ואומר לך, בדמי חיי. הם לא קנו אחד, הם קנו מכונת כביסה 2, שהם יתגרשו, יהיה כבר עוד אחד, כל אחד אחד. הם לכל מה... קנו, הם קנו! בשפע, הכל, קנתה לה הכל, בכל, מכל, כל, אבא לא מסכים, שמח. ויש לו בשפע.
תראו איזה בית. נסעתי לערוך חופה. החתונה הייתה ברמת הרנסנס בירושלים, באולמי הירקון, אחד יש שם אולמות אולמות, ברמת הרנסנס בירושלים, ואנוכי הקטן והדל הלכתי לערוך חופה. הגעתי לבית מלון. לא הייתם ברמת, אה? ירגן לנו שבת ככה יפה, נעשה ככה. תזמין אותי רב אורח, יפה, רמדה זה משהו משהו. כל אחד ישתתף 50 שקל, 60 שקל, מה בא? איי, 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 לא מה זה? רמדה רנסנס. וזה, זה היה אבא חייב שיהיה ככה. זה היה אנשים שלו, צריך סטייל. הגעתי לאולם, אני רואה את החתן, עומד במדרגות, מצוברח, מדוכא. ומה קרה? קרה משהו. מה קרה? חפזיד. אל תשאל איזה בלגן. אני לא יודע מה אני עושה עכשיו. אבא שלי אמור לשלם הכל. כל מנה ברמת הרנסנס, תבינו שהמנה שם עלתה 650 שקל. בעשר מנות שם, אתה גומר חתונה כאן באחד המחסנים. בעשר מנות, בעשר. 650 שקל, מנה. האבא, הגיעו שתי אורחים, שתי זוגות חברים שלו, הגיעו לאולם. הם רואים נפרד, מחיצות. והרי, אלה שלא עד שיש לו מינו, שעדיין לא רגילים לזה, הם מאוד מאוד מכבדים את האישה, לא יכולים להיפרד. צריכים להיות עם האישה, זה הרי כבוד האישה, אי אפשר. מה זה, הבעל פה האישה שם, זה לא כבוד, זה לא כבוד. לעגו לאבא. מה זה? נתנו צ'ק או לא נתנו והלכו בחזרה. לא מתאים להם לשבת שם, לא, לא, אנשים שלא חיים את זה בכלל. האבא אחרי שתי אנשים נשבר, אמר לבן שלו, תשמע, דיברנו בלי זנב ובלי בלגנים, תהיו דתיים אבל חמודים. המחיצות לא הוריד. אמרו לו, אבא, לא שייך להוריד מחיצות. ריקודים, בלגן, המחיצות לא הוריד. הלכתי לאבא, אמרתי לו, בוא שנייה, בוא שנייה. אמרו לו, לא, אין מה לדבר, אתה הבטחת לי, אתה... אמרתי לו, רגע, בסדר, בסדר, בסדר. הכל יהיה בסדר. שבו מעורב שם בפינה, נעשה לכם... מה, אנחנו בבית כלא? אמרתי לו, לא, אתם העיקר, אנחנו בבית כלא. מה? לא, לא עזר כלום. אמרתי, טובה? השקעתי, עשיתי, הלכתי לקראתכם, לא אכפת לי, אבל אמרתי לכם, בלי שיגונות. עכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה אני עושה בתור רב בכזה מקום? האבא אומר, אם אתה לא מוריד את המחיצות, אני לוקח את הרכב, נוסע עם אמא הביתה, לא מכיר אותך ולא שום דבר, וגם הבעיה החובות שאת משלנו ברמת הרנסנס. לא איזה חובות? ולעזבו כסף, מה עושים עכשיו? אבא רוצה לברוח. לנו יש את גדולי לישראל. ומי שאמר לך השם הגדולו והגבורו והתפארת, יהיו לי אבי פרוון, כן, נשאל אותו. מיד הרמתי טלפון. לקרוב משפחה גר שתי בתים ליד רב חיים, אותו תעלה לרב חיים, לא אכפת לי, לומד, לא לומד, תגיד לו דחוף, רק שאלה דחופה. מה אנחנו עושים? מה שהרב יגיד קדוש. לא שהיה לי ספק מה הוא יגיד, אבל לשאול צריך. רב חיים קניאבסקי. פוסט דיפרקט. מה השאלה? שילך! בשביל זה להוריד מחיצות? כי הוא משלם? אמרתי לאבא, תשמע, אנחנו מתנצלים, כך וכך וכך. מה, מה, מה? לקח את המפתחות, נסע הביתה. לא ראית בחיים, אבל אמרו לך כזה דבר. אבא, משאיר אותנו פעורי פה, חתונה מפוארת, ריקה, כי הוא הלך, אז כל אלה שבאו שלו על הלכה, וטלפונים לחברים שלו, אל תשאל, אל תשאל איזה עוגמת נפש. הלך. האמא נשארה לחופה, והאמא הלכה אחרי החופה. קיבלה מאות טלפון צעק עליה, גם היא הלכה. נגמר החתונה, הייתה חתונה שמחה בסך הכל, ברוך השם. ודיברנו עם... האולם, תזמור את כולם שיחכו יום יומיים, שנראה מה, איך יוצאים מהברוך הזה.
יום אחרי החתונה שבע ברכות. מצלצל אליי החתן אומר לי, הרב זעיד, אני ואשתי ממוטטים. תזמורת מצלצלת, זה מצלצל, זה מצלצל, האולם, לאיפה ממשיכים הלאה? נחשון בן עמינדב, אין לך מה לדאוג, תן לה קודש ברוך הוא לעשות את שלו. אני רוצה לבוא לרב הזה. איזה רב? רב קדיס, בבקשה, בוא. בוא מחר, נתפעל איתו בנץ. אחרי הנץ הוא מקבל. הלכנו לרב חיים שר התורה. חתן. לא היה תחנון. חיסטו ראשון. חוץ הקטמים, פעם ראשונה רואה את רב חיים. עומד בו רב חיים מתנדנד, אומר לו, הרב, אני החתן בקשר למחיצות. נו, הרב, עכשיו נפלנו בלי דירה. אבא הבטיח דירה, אבא הבטיח חתונה, כלום, איך לזוז? רבותך הצדיק, תשמע. איי, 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 איי. אומר רב חיים קניבסקי בזה הלשון, אוזנינו שמעו ולא זר. אומר רב חיים כך, הרי הוא קצרן במילים. הוא אומר, דירה? קודש ברוך הוא יביא ממקום אחר. בועה. דירה? הוא לא הביא, קודש ברוך הוא יביא ממקום אחר, מה אתה רוצה? אני יודע, כנראה שהוא שמע על דירה, זה משהו שמע כנראה שעיקר הציק לו, אני יודע למה. אני מחפש לחתן, פועה זה ברכה והצלחה ותצאו ותצליחו. נגמר, לא, אין לו זמן למשחקים. אבל הוא החתן שיהיה בריא, תמים, צדיק, לא יודע משחקים. הרב אמר ממקום אחר, אבל הוא רוצה להבין מאיפה ממקום אחר. אז הוא אומר, הרב מאיפה ממקום אחר? חיים מסתכל עליו, מסתכל עליי, אומר לי, הוא לא בא למונה? אמרתי לו, בואי, בואי, בואי נברח מפה לפני שישרוף אותך. בוא אומר, שם בשקט, הוא אמר. הוא לא בא למונה? אתה לא, כן, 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 הרב, הוא בא למונה, הכל טוב. ברוך הבא אצלו, הלכנו. מה יהיה עכשיו? יום חמישי בלילה. סיימתי שיחה, סמינר מאיר. כאן בבני ברק. יצאתי מהשיחה, בטלפון שלי, 12 שיחות שלא נענו מהחתן. מה קרה לו? שבע ברכות, מה הוא רוצה ממני עכשיו? כסף אין לי להביא לו. מה הוא רוצה ממני? הלו? אין לכם מושג איזה שאגה הוא צעק. הוא אומר לי, הרב הזה! הוא אמר בלשון שלו, לא משנה, אני לא רוצה כזה. הוא אומר לי, גדול מהחיים. הרב הזה, ענה, מה הוא? מה אתה קרא לך? מה יש לך? הוא אומר לי, הרב זעיד, באמצע שבע ברכות מצלצלים אליי לבוא למסיבה ענקית שהיה שמה הגרלה על כרטיסים שאנשים קנו לפני חצי שנה. ואני שמתי כרטיס אחד ב-150 שקל. ואמרו לי, כרטיס שלך זכה בדירה בירושלים, 5 חדרים, בוא לקחת. באמצע השם הברכות. רב חיים קניבסקי, דירה? קודש ברוך הוא ייתן ממקום אחר. נחשון בן עמינדב. אמרתי לו, עכשיו תביא לי טלפון של אבא שלך. מי למה? וואו, הוא לא מדבר איתנו בלגן, תן לי טלפון של אבא. 05, זה אל תחושב איתך. לא אגיד לו. הלו? מי מדבר? אמרתי לו, זה שהיה אצלך בספה התימני הזה. היי, מה, תשמע, מה עשיתם לי אתם ואתם? אתה שק בשקט. רק רציתי להגיד לך, שאתה יכול לישון טוב עם חברת פניקס שלך, רק שתהיה רגוע, החתן והקלה. לא צריכים אותך. הם מסודרים, תישן רגוע. אל תחשוב שלא יהיה לך לקיפות מצפון. הם מסודרים, הכל טוב. מה זאת אומרת? אמרתי לו, אם אתה לא נותן, מי שנותן לך נתן להם ישירות. מה זאת אומרת? אמרתי לו, הם זכו בדירה, הם מסדרים אותם בכסף, אתה יכול להיות רגוע, תשאר אתה בבית שמה, והם שמה, ותראה איך הקדוש ברוך הוא משלם לי שהולכים איתו
מה? לא, תראה, זה הטעות שלי, התעצבנתי, אבל מה, אתם גם כן, בוא נשב. אתה לא רוצה לשבת? בוא נשב, כן, בוא נשב, בוא, תקרא להם. אמרתי לו, אין בעיה, שלח לי מונית. אני כבר באוטובוס לא מגיע. את הכלבים תקשור, תכין את הספה ותכין שולחן. באתי איתם, עם הזוג היקר הזה חגית ואליהו, באתי איתם ביחד, ישבנו איתו ועשינו סולחה ופיוס, והוא הרים טלפון למוסדות של ההגרלה, החזיר להם את הדירה. זה לא לכבוד שלו, יביאו לבן שלו דירה, הוא המיליונר, אומר, אני צריך אותם. אמרת לו, תביא לי את זה שם בשקט, לא, זה חוזר אליהם. אני גם כן, מכל העסק הזה לא רווחתי כלום. החזיר להם את הדירה, אלה סמכו חבל על הזמן, אתם יודעים מה זה קרה, קבל להגרלה הבאה, דירה אחת. החזיר להם את הדירה, הוא קנה להם דירה כאן בבני ברק, ברחוב וולפסון, לא אומר את המספר שלא תחפשו אחריהם, אבל קנה להם שתי קומות כאן בבני ברק, ברחוב וולפסון כבר קנה להם, שילם להם את רמדה, שילם הכל, וחזרו להיות אוהבים. נפלא מועד. איי, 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 איי. נחשון בן עמינדב, אתה תעשה את שלך. אומר בורא עולם ואני אעשה את שלי. אבל אתה תעשה את שלך. היא הייתה צריכה להילחם ולהילחם ולהילחם 3 שנים. כשחברות שלה היא מתביישת שאין לה כסף ללכת למחנה. כשהיא עומדת עם דמעות ואין לה כסף לקרות לעצמה דברים. אבל היא עשתה את שלה, היא נחשון בין המידיו קריאת ים סוף. וכשהקודש ברוך הוא רואה שאתה עושה את שלך, הבנתי את הסימן, הבנתי, אני מסיים. כשהקודש ברוך הוא רואה שאתה עושה את שלך, הקודש ברוך הוא עושה את שלו. זה קריאת ים סוף, זה החג שעומד לקראתנו לשלום, נעשה את שלנו ונתאמץ ונפעל, והקודש ברוך הוא יעשה את שלו. חג שמח, נשיאת הנשמה.